Thank you. אני מתכבדת להזמין את פרופסור אוריאל רייכמן, נשיא ומייסד המרכז הבינתחומי הרצליה, בבקשה. נכבדי נשיא המדינה ראובן ריבלין, גברתי נשיאת בית המשפט העליון, שופטת נאור, מנהיגות פוליטית של מדינת ישראל שיושבת כאן, השגריר רונלד לודר ורעייתו, פרופסור אלכס מינץ, אדוני ראש העיר הרצליה, מר פדלון, חברים יקרים, אין ספק שנאומו של הנשיא ריבלין בכנס הרצליה היה נאום מכונן. נאום שהציג בפנינו מציאות ללא כחל וסרק. עצם הנאום היווה קריאת התעוררות לכולנו. לכל אחד מאיתנו נוח מאוד להיות בתוך המגזר שלו, בתוך הקבוצה שלו, עם הרעיונות שלו. והנאום חייב אותנו לחשוב מחוץ לקופסה, להתנער מסנאות לחוגים אחרים, לברוח מסטריאוטיפים, לחשוב על המדינה כולה. זה לא דבר פשוט, וזה דבר חשוב מאוד. מכאן חייבת להתחיל חשיבה חדשה. השיח הזה, אדוני הנשיא, שהנחת על השולחן, הוא שונה מהשיח הפוליטי, כיוון שהשיח הפוליטי באופן טבעי מדגיש את המיוחד של כל קבוצה, והוא קורא לאימות, אימות דמוקרטי, אבל קורא לאימות בתוך המערכת כדי להגשים חזון דרך נפרדת של כל קבוצה. ולכן המסר שבא מבית הנשיא הוא מסר אחר. הוא מסר שלא מייתר את השיח ואת הוויכוח, אבל הוא מסר שמעורר שיח וחשיבה וויכוח מסוג אחר לגמרי. אני מאמין שיש בסיס איתן לתנועה קדימה באתגרים שהצפת, אדוני הנשיא. הספרות המקצועית מדברת על שלושה מבחנים של קביעת רוב. הסוג האחד הוא רוב, מה שנקרא רוב כוח סוציולוגי. לאיזה קבוצה בחברה יש את הכוח הכלכלי המרכזי, הכוח הצבאי, הכוח הנושא הזה. הקטגוריה השנייה היא קטגוריה אתנית תרבותית. והקטגוריה השלישית היא ערכית משטרית. אין ספק שהקטגוריה הראשונה לא רלוונטית במדינת ישראל. הכוח מבוזר, מפוצל בחברה הישראלית, בוודאי היום. אבל שני המבחנים האחרים מתקיימים בחברה הישראלית. החברה הישראלית, רוב מכריע של שלושת השבטים, מגדירים את עצמם כיהודים. וזה לא משנה מאיזו סיבה, מסיבה דתית, מסיבה היסטורית, מסיבה לאומית, מסיבה של מורשת, הרוב המכריע מגדיר את עצמו כיהודי. אבל יש רוב עוד הרבה יותר גדול בנושא המשטרי. כל ארבעת השבטים מקבלים את השיטה הדמוקרטית. והשיטה הדמוקרטית חיונית כדי שכל השבטים יחיו ביחד. ודרך השיטה הדמוקרטית יש סיכוי באמת ליצור את המערכת החדשה. עכשיו, המושג שמופיע בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו של יהודית ודמוקרטית הוא לא רק תקווה, הוא לא רק קביעה ערכית, הוא קביעה עובדתית. זה הרוב האמיתי בתוך החברה הישראלית. ולכן, ונדבר על זה בהמשך, נקודת המוצא שלנו חייבת להיות ליתן משמעות מלאה, אמיתית, לא פשוטה, לשני המושגים האלה ולהגן עליהם
ולהגן עליהם, מכיוון שזה הדבק שמדביק את החברה הישראלית. אנחנו בהמשך נקרא להוסיף ולתת תוכן, אבל אני הייתי רוצה לבוא ולומר שאם אנחנו מדברים על סדר ישראלי, הסדר הישראלי מעוגן בהקמת מדינת ישראל. די לנו לקרוא את הכרזת העצמאות. ואני ברשותכם אומר, קורא, מדינת ישראל קובעת הכרזת העצמאות. תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות. ואומרת הכרזת העצמאות, קוראים לבני העם הערבי תושבי מדינת ישראל ליטול חלקם בבניית המדינה על יסוד אזרחות מלאה ושווה ועל יסוד נציגות מתאימה בכל מוסדותיה. הנה הסדר האזרחי, הסדר הישראלי שהיה והוקם ביסוד המדינה הזאת, הוא הסדר שצריך ליישם אותו. אנחנו חייבים לחזור למושכלות היסודות שעליהם קמה המדינה. היסודות האלה מדברים אל החזון שהצפת, אדוני הנשיא. והמשימה, המשימה של כל המערכת שלנו, היא לתת משמעות מלאה בשוויון אמיתי, והבנה ויחס אנושי לכל בחברה הישראלית. ואנחנו חייבים לעשות את זה, וכאן באה לתמונה, נכנסת לתמונה, השליחות שלך, אדוני הנשיא. אמרתי, המערכת הפוליטית היא מערכת מטבעה, היא מערכת שיש בה ויכוחים קשים, יש בה כיווני דרך שונים, אבל מול הפיצול שמתחייב מחיים דמוקרטיים בריאים, צריכה לבוא הבשורה מבית הנשיא, הבית הזה שמייצג את כלל אזרחי המדינה, והוא צריך לחתור, להוביל, לכוון ולשאוף, שיהיה גם כוח שיקרא בתוך הניגודים, שיקרא גם לאחדות. זו שליחות גדולה, ואני מודה לך, אדוני הנשיא, שלקחת אותה על עצמך. תודה רבה.